אני עמית לוגסי, ואין דבר שיותר מחרמן אותי מגברים שיורדים. ל30 שכיבות צמיחה. יא, אתה בא להתאמן? יאללה, בוא. נראה לך? מה? עמוד יפה, יאללה, בוא, קח עוד אחד. ואני עמית לוגסי, אין דבר שיותר מחרמן אותי מגברים שיורדים. ל30 שכיבות צמיחה. יאללה, קום. בסדר, טוב לבייס. אני עמית לוגסי, ואין דבר שיותר מחרמן אותי מגברים שיורדים. ל30 שכיבות צמיחה. נראה לך? מה? לא פה אמרתי לך, נו, אני אוטומטית עושה שם. כן, אני אגיד שאנחנו נותנים מנוח משקים, טוב? נראה לך? מה? פה אמרתי לך. יאללה, עוד פעם. נראה לך? מה? יאללה. אוי! תראה. בייס. נקרא.